התחרות היא יוצאת מן הכלל, יש כ-4,000 רצים, זה שיא של כל הזמנים, זו המרוץ ה-33, ואני חושב שאשדוד יכולה להיות גאה בתוצאה כל כך מסיבית של אנשים ושל הורים שהגיעו לפה. זו ממש חגיגה לעיניים, זה המרוץ הכי גדול שהיה בתולדות אשדוד. אשדוד חרתה על דגלה אורח חיים פעיל ובריא, יוזמה שמוביל ראש העיר. באשדוד פעילות גופנית היא התרופה הטבעית. לעשות פעילות זה הדבר הכי טוב שיש. יש לנו פה כ-4,000 משתתפים. אנחנו רואים פה אירוע מדהים. אשדוד עשתה מהפכה. אשדוד עברה מהפכה. אשדוד בשלוש שנים האחרונות עשתה דברים שלא נעשו פה הרבה מאוד שנים, משום שהייתה תמיכה מסיבית של הנהלת העירייה וראש העיר בתחום הספורט. הספורט ההישגי המריא לשיאים שלא היו כדוגמתם, אליפויות והבנים, בנות, כדורסל. כל מה שאני אגע בו הגיע לטופ. הספורט העממי עבר מהפכה אמיתית, כי אם ב-2009 עמדנו על כ-23% מכלל התושבים שעסקו פעילות גופנית, אנחנו עומדים היום על למעלה מ-45%. זה מהפכה איך אני אגדיר אותה? יש פה מהפכה, יש פה עשייה אדירה, קשה מאוד להגיע, אבל עוד יותר זה לשמור על הפסגה, ואני מקווה מאוד שנוכל לעשות את זה. אנחנו נמצאים פה על מסלול החימום של הרצים הבכירים. כדי לרוץ 10 קילומטר, זה לא באים מהבית וישר מתחילים לרוץ, וזה שיש פה היום קרוב ל-5,000 רצים, בני נוער, ילדים, צבא, משטרה, מקומות עבודה, זה אומר שזה תעודת כבוד למרוץ. תראו, המרוץ העיקרי הוא מרוץ ל10 קילומטר, שהוא גם משמש כאליפות ישראל במקצוע הזה, בריצת כביש ל10 קילומטר. השמות הבולטים הם אלמאיו אלמרה, גירלה אחווה, זוהר זמירו, שהוא רץ מרתון ידוע. צריך לציין באמת את הוועדה המארגנת שהם עובדים כל השנה. כל שנה המרוץ הזה גדל ותופח במשהו כמו 20%. אני מבין שיש פה ראש עיר מפרגן ומעודד את הדברים האלה, זה חשוב מאוד. אנחנו באים לרוץ עם החבר'ה וליהנות במרוץ אשדוד. אנחנו כבר בשלהי העונה, אז אנחנו רצים הרבה. ספורט הוא דבר מאוד מאוד חשוב לחיים, וזה גם מאחד חלק גדול מהקהילה. מה הסיבולת שלך בריצות ארוכות? אני? לא, אני מעדיף קצרות. אשדוד בכלל נהייתה עיר של בריאות, עיר של ספורט, בעצם מככבת בכל ענפי הספורט. אני מהכדורסל נשים, אז באמת זה כיף גדול שאשדוד על המפה, וככה אנחנו אלופת המדינה ומחזיקת הגביע. אז זה באמת כיף לנו להיות פה עם כל תושבי אשדוד ולפתוח את המרוץ. אני חושבת שזה באמת יוזמה מבורכת, וזה כיף גדול שאשדוד ככה מתאפיינת בבריאות ובעיר של ספורט. איך הייתה לך הריצה? וואלה, בסדר גמור. הרגשה טובה יש לי. כשעובדים קשה, הכל בסדר. אני עושה אימונים פעמיים ביום, בוקר וגם ערב. תודה רבה, בהצלחה. תודה. כהלך אולימפי שמשתתף בתחרות הריצה הזאת בהליכה מאז 1980, כלומר 33 פעמים, אני מרוצה לראות קודם כל שארגון מצוין, 2 שמספר המשתתפים הולך וגדל, ושגם מזג אוויר ממשיך לשתף פעולה עם המארגנים.
אני בתור תושב האזור שמח כפליים, גם כי זה באמת פרויקט מדהים. אני אישית כאזרח גם נהנה מאשדוד ומכל הפעילויות שנערכות פה. ואני חושב שבהחלט מההיכרות שלי עם מדינת ישראל ועם הצבא זאת מהפכה מה שקורה באשדוד. ובאמת יישר כוח לכל מחלקת הספורט ולרשות הספורט בעיריית אשדוד ולראש המועצה בראשם. זה באמת סמן ימני למדינה וכן ירבו. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try